שלום לכם וערב טוב, אנחנו כאן עם המשדר המרכזי עד השעה 7 עם כל ענייני היום. כבר תקופה ארוכה חיכו באילת ליום הזה, והיום זה קרה. לאחר שמתווה האיים הירוקים אושר בקבינט הקורונה, המלונות פתחו את שעריהם ומצפים לאורחים הישראלים. שר הבריאות ביקר בעיר הדרומית יחד עם בכירי משרדו ובליווי ראש העיר, והבהיר כי עלינו להבטיח שאנחנו שומרים על הפרויקט הזה לאורך זמן. שלום לכתב הבריאות של מקור ראשון, יאיר קראוס. שלום, ערב טוב. קצת אופטימיות, נופש. כן, קצת אופטימיות. אז מה באמת צריכים הישראלים לעשות כדי לנסוע לאילת? בדיקות קורונה? מה עוד? למעשה זהו בעיקר. בדיקות קורונה, גם חלק מהמתווה החדש שמאפשר לאזרח ישראלי שיעשה בדיקת קורונה וימצא לפתע חיובי לקורונה שכספו יוחזר, כך שהוא יוכל לעשות את הבדיקה הזאת בצורה רגועה ובטוחה. וזה מה שאני צריך פשוט להוכיח 72 שעות לפני ההגעה שלנו לאילת. במעבר הכניסה לעיר יוצבו בעמדות גם של בדיקות קורונה מהירות וגם עמדות של בדיקה שבעצם יבקשו לראות שיש לנו בדיקת קורונה נקייה. ומכאן אפשר כבר להיכנס לתוך האי הירוק, אותו אי שיהיה בטוח, גם המלונות ייפתחו, גם חדרי האוכל במלונות, מסעדות ככל הנראה אמורות להיפתח, אטרקציות במקומות פתוחים, באמת אי של שפיות אולי קצת בתקופת הקורונה, כן. וזה כמובן בהתאם לנתוני התחלואה באילת. שכרגע אנחנו יודעים שלא כל המלונות נפתחו, אתה עוד לא כתב תיירות, אבל אני יודעת שרק 10 או 11 מלונות נפתחו, נכון? כן, בעצם ינסו לבחון, לראות העיינות הציבורית למהלך הזה. קשה מאוד להתניע אחרי חודשים ארוכים, קשה מאוד להתניע את מפעלי התיירות. מלון זה כמו מפעל גדול עם מאות עובדים, מערכות מאוד מאוד מורכבות אולי, נאמר זאת כך. ולכן אני מניח שהמלונות ייפתחו ככל שהם יראו שיש העיינות ויש ביקוש מצד אורחים להגיע לאילת, גם לאילת וגם לים המלח בשלב זה. כן, אז אילת נפתחה, ובמקביל גם מרכזי הביג נפתחו היום, מראות של תורים ועומס, ואלה בדיוק המראות מהם חשש שר הבריאות, אפשר להגיד. כן, יש פה קצת אבסורד. לכאורה, כמו חנות של אופנת השוק או בזאר כלשהו בעיר, גם חנות קטנה מוגבלת לארבעה אנשים, וגם הביג, גם חנות גדולה של שתי קומות אולי, מוגבלת גם לארבעה אנשים, כך שיש עומסים ויש ביקוש גדול מאוד לחנויות. אני מזכיר שהחורף פה בחוץ כבר נהיה קר יותר ויותר. יש לא מעט מאיתנו שהבגדים שלהם מהחורף הקודם לא עולים עליהם בגלל החורף בקורונה. שעברנו כך שאו לעשות כושר או מהר ונצטעד במתחה חדשה. נקודה כואבת, נקודה כואבת, יאיר. נקודה כואבת, אנחנו צריכים גלים. תודה רבה לך, יאיר קראוס, תודה רבה. ערב טוב, צורה טוב. כן, אז לאור התקווה הגדולה מתוצאות החיסון של חברת מודרנה, קיים חשש גדול שהתושבים ייכנסו לסוג של שעננות. במסיבת עיתונאים אמר אתמול ראש הממשלה כי עד שיגיעו החיסונים וגם אחרי, אסור שנתפס לשעננות. מצטרף אלינו פרופסור אלון הרשקו, מנהל מחלקה פנימית בבית החולים הדסה. שלום וערב טוב. שלום, ערב טוב. אתם אופטימיים לגבי החיסון הזה שיגיע אלינו במהרה בימינו, אמן? אני אופטימי. אני חושב שחיסון זה כלי מצוין לשפר את בריאות הציבור. ההיסטוריה של 100 השנים האחרונות הראתה שחיסונים זה בהחלט דבר שהוא טוב. הוא יוצר את התגובה האימונוגנית, זאת אומרת התגובה החיסונית, אבל לא יוצר תגובה פתוגנית, לא יוצר מחלה. אז אני... כן, גם טוב באיזשהו מקום שישראל פיזרה את לא שמה את כל הביצים באותו סל, פיזרה היה סיכונים, הימורים, מה שנקרא, על כמה חיסונים. גם מודרנה, גם פייזר. כן, עכשיו כמובן הכל ייבחן לפי מה שיקרה בשטח. בנקודה הזאת אנחנו אופטימיים, מצפים. כן, ובינתיים, כמו שיאיר אמר, אנחנו עם הפנים קדימה, החורף מגיע אלינו ממש בצעדי ענק. איך אצלכם בבית החולים נערכים לתקופה הזו? האם יש חשש? יש חשש גדול. אני אגיד לך, החשש הוא שאנחנו לא רואים ברמה של הממשלה ומשרד הבריאות הערכות כמו שהיינו רוצים. עוד לפני הקורונה, אנחנו, כל חורף אצלנו זה מלחמה. יש לנו במחלקות הפנימיות חוסר של כוח אדם, חוסר של תשתיות, וכבר לפני שנתיים יצא דוח שנקרא דוח טור-קספא, שמשרד הבריאות אימץ אותו. איך סוף סוף בשנת 2020 לחסל את התופעה של הזקנה במסדרון. כן. אני חושב שאנחנו מגיע לציבור שלנו, שמגיעים לבית חולים, יקבלו את המינימום של יחס רפואי ואנושי. אפילו אני לא מדבר על רפואי, יחס אנושי. ואנחנו לא רואים את
התקנים האלה שנוספים, את הבינוי, את הצוות של רופאים, של אחיות, לא רואים את זה מגיע. למרות השנה כל כך מורכבת, לא קיבלתם את השינויים הרצויים? כן, למרות השנה המורכבת, קיבלנו תקן, אוקיי? קיבלנו תקן קורונה זה נקרא, שילקח מאיתנו בתום הקורונה. אנחנו לא רואים שינוי אמיתי בסדרי עדיפויות, למרות שעל הנייר השינוי הזה כבר קרה. זה נחתם, משרד האוצר, משרד הבריאות הסכימו לשדרג את המחלקות, לשדרג את הטיפול באנשים החולים הקשישים. עכשיו, מה עצוב בזה? מה שעצוב זה שכולנו מגיעים לזה. כמה שאנחנו צעירים וחזקים ובריאים והכל, בסוף אנחנו מגיעים לאשפוזים, לאשפוזים כן. מחלקה פנימית. אם לא אנחנו, ההורים שלנו. כן, אין ספק, ובינתיים אנחנו רואים את מספרי הקורונה מתחילים לעלות אט-אט. אתם, מה קורה אצלכם שם בהדסה במחלקת הקורונה? אנחנו, יש לנו, הייתה לנו עכשיו בשבועות האחרונים איזו תקופה קצת של אוויר לנשימה. ירדו המספרים, הייתי אומר, מ-150 חולים לסדר גודל של 30-40, אבל זה 30-40 קשים, כי מי שקשה נשאר באשפוז, ולאט לאט מצטברים. אני חושב שיש דאגה גם, כי אנחנו נפתחים עכשיו מרכזי הקניות, החנויות, כן. יש איזשהו חשש שוב שנחזור לעלייה בנתונים, במספרים. כן, אז החודש זה היה התורנות שלי להיות מנהל של מחלקת הקורונה, בנוסף למחלקה הפנימית הרגילה, ואנחנו רואים לאט לאט את הגדילה עכשיו. אנחנו הצלחנו להצטמצם למחלקת קורונה אחת, והיא הולכת ומתמלאת, ואנחנו מחזיקים אצבעות שלא ניכנס שוב לגל כמו שהיה. יכול להיות שאולי לפחות בזכות המסכות יחסך מאנשים להידבק בשפעת, או ידבקו פחות בשפעת, בשפעות? זה קשה לדעת. את יודעת, ההתנהגות של הציבור זה דבר שהוא מאוד קשה לדעת. כי מצד אחד יש חיסונים ואולי תהיה שעננות. מצד שני, אולי באמת יפנימו את זה. אני לא יכול לדעת, אבל מהניסיון שלנו, מהחורפים הקודמים, חורף זה תקופה קשה בבתי החולים ובמחלקות הפנימיות. פרופסור אלון הרשקו, מנהל המחלקה הפנימית בבית החולים הדסה, תודה רבה לך. תודה. אנחנו רוצים לדבר עכשיו גם על ההשלכות הכלכליות שמביאה איתה הקורונה וגם החורף. מצטרפת אלינו אפרת שחר, סמנכלית תוכניות לפעילות בקרן לידידות. שלום, ערב טוב. ערב טוב. אז למעשה אנחנו ראינו עלייה חדה מן הסתם מאז חודש מרץ במספר המובטלים, במספר אנשים שיצאו לחל"ת, משפחות שאיבדו את מקום העבודה שלהם. עכשיו עם החורף צופים שהמצב הכלכלי יהיה קשה יותר, חשבונות חשמל שמאמירים. מה את יכולה לספר לנו על זה מהצד שלכם, של הפעילות שלכם בקרן לידידות? קודם כל, באמת זה חשוב לציין שהעלייה מחודש מרץ היא בעשרות אחוזים. זאת אומרת, הקרן לידידות פועלת באמת עשרות שנים בעולם החברתי, בסיוע לאוכלוסיות שנזקקות לאותו סיוע. בעיקר ההתמקדות שלנו היא בקשישים, ולצערי בחודשים האחרונים אנחנו מגלים בעצם קהלים שלמים חדשים שלעולם לא נזקקו לסיוע, עבדו, התפרנסו בכבוד, חיו את החיים שלהם בצורה שתואמת לרמת החיים שהם רוצים. ובאמת מחודש מרץ הם פשוט מתרסקים כלכלית, ומגיעים למצב שהם צריכים לבקש סיוע במזון, בקניית ביגוד, בריהוט. כמובן לקראת החורף הצרכים האלה יעלו, כי כולנו יודעים שבחורף בעצם צריך ליותר קר, צריך לחמם את הבית, צריך כן. לקנות בגדים יותר חמים, שבגדים יותר חמים עולים יותר כסף. אנשים עכשיו נמצאים יותר בבית, נכון שחלק מהילדים חזרו לבית ספר, אבל חלק לא, ואז הם נמצאים יותר בבית, ואז גם ההורים לא יוצאים לעבודה בעצם. נכון, והחשבון חשמל יותר יקר, אז באמת ככה, העדויות שאנחנו מקבלים מהשטח כל הזמן, ואנחנו מאוד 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 עם היד על הדופק, זה שבאמת... את יכולה לדבר, להסביר לי במספרים, בנתונים, כמה משפחות אתם מטפלים, במה מדובר? תראה, אנחנו יצאנו בפרויקט בחודש אפריל, ממש מיד אחרי משבר, פרוס משבר הקורונה, שהבנו באמת שיש משפחות שהן לא מטופלות רווחה. אנחנו רוצים שהן לא יהיו מטופלות רווחה, ובאמת זקוקים כרגע לסיוע חד פעמי. ובאמת תוך חודש יצאנו במבצע שקראנו לו מסייעים בידידות, ובעצם סייענו בלמעלה מ-8,000 משפחות בסיוע חד פעמי. חשוב להדגיש, הם לא היו במשבר כלכלי לפני חודש מרץ. כן, כי יש הרבה משפחות שהקורונה הנחיתה עליהן את מציאות החיים הזו, והם כמובן לא מכירים בכלל את האופציה של לפנות לרווחה או לא רוצים.
ואז באים אליכם, ואיזה סיוע אתם נותנים? סיוע כלכלי, סיוע סלי מזון? גם וגם וגם וגם. זאת אומרת, חשוב גם להגיד שגם מעבר לקהל הזה של המשפחות, יש באמת המשפחות שגם לפני זה היו במשבר כלכלי, או באיזושהי מצוקה כלכלית, נזקקות כלכלית גבוהה, ועכשיו המצב מאוד החריף, ויש לנו בעצם אלפי בקשות סיוע לאותן משפחות שאנחנו יכולים לסייע להם בחבילות מזון, בקניית מקרר, ברכישת ביגוד, אפילו בסיוע בשכר דירה, כדי שבאמת לא יאלצו לעזוב את הבתים שלהם. סך הכל באמת המקום הזה של הספקה של צרכים בסיסיים, היא היום הפכה לעוד יותר בסיסית ועוד יותר לא מובנת מאליה להמון המון משפחות בישראל. אגב, גם העמותות קורסות, כי גם הן לא מקבלות די תרומות בימינו. זה נקודה מאוד חשובה וכואבת, אני חייבת להגיד. אנחנו כקרן לידידות, כקרן פילנתרופית באמת הכי גדולה בישראל, אנחנו גם מסייעים להרבה עמותות שהיום גם הם במשבר, ושהם במשבר זה אומר שגם הם במשבר, אבל גם אנשים שמסייעים להם לא מקבלים יותר את הסיוע שהם זקוקים לו, ומדובר על אלפי עמותות כאלה ברחבי הארץ. אני חושבת שהמצב הזה בחודשים הקרובים באמת גם דובר על המצב הבריאותי, אבל המגפה הכלכלית, כמו שמדברים כל הזמן, היא בעיניי רק הולכת ומעמיקה. זאת אומרת, הפערים הולכים והולכים וגדלים, ואנשים נמצאים באמת בחרדה קיומית יומיומית. בהחלט לא פשוט, וישר כוח על הפעילות החשובה הזו. אפרת שחר, קרן לידידות, תודה רבה. תודה. אז בזמן שהלקוחות במתחם הפתוח בבאר שבע, במתחם ביג, התקהלו בתורים ארוכים לחנויות, בעלי העסקים בשוק התל אביבי, שוק הכרמל, מחו על כך שנותרו סגורים, למרות שהם פועלים במקום פתוח, ומצטרף אלינו עכשיו על קו הטלפון. רפי מזרחי, יושב ראש ועד הסוחרים בשוק, שלום, ערב טוב. אז אתם קמים היום בבוקר ומחליטים לפתוח את הבסטות בשוק למרות ההנחיות. הגיעו כלבי שמירה של מודעים להם, דימנו דוח של 5,000 שקל, אבל זה לא יסבור אותנו, אנחנו נמשיך, נקבל גם 50,000 שקל, ואנחנו נתקענו את השוק. על הפובה, על המטה של ראש העיר, האחרולוג הזה, שיש לו רק איפה שיש לו הרבה בוחרים, הוא הולך ויושב שם במופותי השולחנות, כמו בנמל תל אביב, בשוק אנסקי, שם נעים לו לשבת, בשוק הוא לא בא, הוא לא בא, הוא לא בא לשבת לאכול. אז אנחנו נעשה את מה שאנחנו יודעים לעשות, וזה רק ילך ויחמיר, ואחר כך זה, התוצאות הם יצאו אותם. אז אנחנו באמת רואים את התמונות, רואים את הדוחות. איך הרגשת כשאתה רואה את כל מתחמי הביג פתוחים, ואתם מגיעים, מנסים להתפרנס, ובכל זאת חוטפים דוחות? בושה וחרפה על המחליטים, בושה, על זה צריך לעשות ועדת חקירה, על זה. על זה, לא על שום דבר אחר. אנשים קשי יום שפוגעים להם בפרנסה חודשיים וחצי שהם לא מתפרנסים, שהם לא מביאים לחם הביתה. חודשיים וחצי. דוח של 5,000 שקל בן אדם ששם שני קרוביות ושני, הנה אפשר לראות את זה, הנה מול העיניים. על זה הוא קיבל 5,000 שקל, זה לא סחורה ב-50 שקל. בושה וחרפה. בושה, אני מתבייש, תאמיני לי שאני כל כך אוהב את המדינה, אני לא רוצה להגיד דברים לא טובים. אבל מקבלי ההחלטות, והם צריכים באמת לעשות ועדת חקירה עליהם. 5,000 שקל, תראה, הם עומדים, הכלבי שמירה של חולדאי, הנה. אתה יכול להבין את הטענה מצד הממשלה או משרד הבריאות שאומר שהמקום יותר צפוף, ששוק הכרמל יותר צפוף? לא שמעתי על הדבקה אחת בשווקים. תראי ביג מה הולך שם, עומדים בתור. 400 איש ו-44 מכניסים. בושה וחרפה לקבלי החלטות, בושה וחרפה. מתחמי דבורים. 4-4 נכנסים, עומדים בתור 4 שעות. בושה, שוק פתוח, שוק לעשות בלי קירוי, לא נותנים להתכנס, לא פותחים. כן, אז אתה באמת, רפי, יושב ראש ועד הסוחרים בשוק, אתם באיזשהו מסע ומתן, דין ודברים עם אנשים מהממשלה? לא, שום דין ודברים, אף אחד לא רוצה. יש לנו את ראש העיר שלנו, שהוא רוצה לחסל את השוק הזה. הוא עומד בשוק הזה. זה איש נדלן, מושחת, הוא והכלבים שהוא שולח אותם. הנה, תראי את הכלבים האלה. הוא מושחת, לדורות הוא יישאר מושחת. אבל משתיקים אותו בגלל שהוא היה טייס קרב. משתיקים את כל מה שהוא עושה. וזה מה של ראש עיר. בואי תראי, שוק פתח תקווה, שוק רמלה, שוק בירושלים. יש מינוי פוליטי בירושלים. כי משה ליאון, הוא מינה שם יושב ראש ועד, פרידמן, והיא דואגת רק לאנשי שוק מחנה יהודה. היא לא מייצגת אותנו. בושה וחרפה. כן, באמת עצוב לראות. בושה וזה, היא דבר, ואת תראה עוד מה יהיה. עוד ישמעו על השווקים.
רפי מזרחי, יושב ראש ועד הסוחרים בשוק הכרמל, תודה רבה לך. תודה. אנחנו לעניין הבא, האסטרונאוט הישראלי השני בדרך לחלל, איש העסקים, איתן סטיבה, בן 62, ייקח חלק במשימה הלאומית שעתידה להתקיים בסוף שנת 2021 בתחנת החלל הבינלאומית, ומצטרפת אלינו מאיה גולן, סמנכ"לית חינוך לחלל מקרן רמון, ראש המשימה החינוכית. שלום. אהלן, ערב טוב. ערב טוב, מאיה, אז מה את יכולה לספר לנו על המשימה המיוחדת הזו, איך היא תתבצע, מה צפוי לקרות שם? טוב, אז קודם כל, 18 שנה אחרי שאילן רמון, באמת הישראלי הראשון, טס לחלל, אנחנו מחזירים את הישראלי לשני לחלל, שהוא יהיה בעצם הישראלי הראשון בתחנת החלל הבינלאומית. המשימה הזאת היא משימה במימון פרטי. בדצמבר 2021, איתן סטיבה צפוי להמריא בחללית של ספייסיקס דרך בקייפ קנברל ולשהות בתחנת החלל הבינלאומית בין 8-10 ימים. מי שראה טלוויזיה ב-24 שעות האחרונות, אז ארבעת האסטרונאוטים שהגיעו לתחנת החלל הבינלאומית, באותה חללית בדיוק איתן יטוס בעוד שנה. אנחנו נורא נורא מתרגשים, והמשימה הזאת מבחינתנו היא איזשהו פתיחת הדלת בשביל כל הישראלים שחולמים ככה להגיע לחלל לעשות את זה. ובהקשר הזה אני באמת חייבת לשאול אותך, מאיה, עד כמה קשה זה לשכנע מישהו לשים את נפשו בחפו ולעלות על חללית ולטוס לחלל, לקחת את הסיכון הבאמת כל כך גדול הזה? אז תראי, אני חושבת שיש בכדור הארץ הרבה מאוד אנשים שחולמים להגיע לחלל. זאת חוויה באמת בלתי רגילה. אנחנו בקרן רמון חולמים, גם בחיי של רון חלמנו לשלוח את הישראלי השני לחלל, אבל באמת היוזמה הזאת ככה תפסה כיוון באוגוסט האחרון, שאיתן נכון לבקשות שלנו. איתן, שהוא חבר קרוב של משפחת רמון ושל קרן רמון מהיום שהיא נוסדה, אני חושבת שהוא ציין שהוא מפחד, יש חשש, אבל בעיקר הרבה מאוד התרגשות. אני חושבת שהמשימה הזאת תביא באמת בשורות מאוד מאוד גדולות כאן לתושבי כדור הארץ, ובעיקר לילדי ישראל. חלל בעברית. כן, מה הוא צפוי באמת לעבור בתקופה הזאת? תקופת אימונים מפרכת עד ששתים שם לחלל? כן, אז בדרך כלל תקופת אימונים של אסטרונאוטים זה בערך סדר גודל של שנתיים. איתן יעבור איזושהי הכשרה שהיא מקוצרת, מאימונים פיזיים, מנטליים, בדיקות רפואיות, וכמובן בליווי של כל החוקרים הישראלים, הוא ילמד איך לתפעל. בעצם איתן נשלח למעבדה הכי מתקדמת וגדולה בעולם. זה מה שתחנת החלל הבינלאומית היא מעבדה. אז הוא ילמד לתפעל את כל הניסויים שהחוקרים שולחים איתו, וגם איך לרחף, ילמד איך להעביר שיעורים, איך לרחף שם בחללית ולהתנהל עם בלי כבידה. כן, אבל גם מעבר לנושא המדעי, ללמד פיזיקה מהחלל וללמד אומנות מהחלל, ולהגיע ככה לכל הלבבות של ילדי ישראל דרך הבאמת דבר מדהים יוצא מן הכלל הזה. כמה זמן הוא מתכנן להישאר שם? אז השהות שלו אמורה להיות בין 8-10 ימים, שזה זמן ארוך בתחנת החלל הבינלאומית. בעצם נאסא מאפשרים לנו גישה כמעט לכל המתקנים בחללית, שזה במעבורת, בתחנת החלל, סליחה. וזה משהו באמת חסר תקדים, ואנחנו באמת נכונים למנף את המשימה הזאת, באמת כדי שתהפוך למשימה לאומית, במיוחד בתקופה כל כך מורכבת הזאת, תכניס קצת תקווה וחלומות מחודשים לילדי ישראל, וגם לתעשיית החלל הישראלית ולמדענים. כן, גאווה גדולה, ואנחנו נעקוב בדריכות. מאיה גולן, קרן רמון, ראש המשימה החינוכית, תודה רבה לך, תודה. תודה רבה, ערב טוב. היום תאונת עבודה באשדוד, שני פועלים נהרגו הבוקר בפיצוץ במפעל למחזור מתכות באזור התעשייה הצפוני בעיר. שני פועלים נוספים במפעל נפצעו, האחד באורח בינוני והאחר באורח קל. לפי הערכות הראשוניות מדובר בפיצוץ של שני בלוני גז. המשטרה חוקרת את נסיבות האירוע, ובעל המפעל ששמו שאול גואטה מתכות עוכב לחקירה. יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד אחריה יהיה כאן השר זאב אלקין, הפסקה קצרה, מיד חוזרים. ב-24
עשרות מרצים הפגינו הבוקר מול ביתו של השר להשכלה גבוהה זאב אלקין בגבעת זאב. המפגינים קראו לשר המצוי בבידוד להתערב במשבר במסע ומתן בניגוד הסגל האקדמי, האוצר וראשי המכללות, משבר שבגינו לא נפתחה שנת הלימודים האקדמית ב-11 מכללות. השר להשכלה גבוהה ומשאבי המים זאב אלקין, שלום וערב טוב. שלום, ערב טוב. כן, אז לצד בתי הספר, גם במכללות דרושים לפתור את משבר הסטודנטים והחזרה ללימודים. איפה המשבר הזה עומד כרגע? יש, חבל לי מאוד שבחלק מהמכללות, אגב, היום זה כבר פחות מ-11, כי בחלק מהם חזרו ללמד, לקחו את הסטודנטים כבני ערובה, לא הייתה לזה סיבה. סך הכל היו הצעות טובות של האוצר בהתחשב בשנה שבה אנחנו נמצאים, שנת קורונה. גם אני ניסיתי להתערב כדי למנוע שפיטה, ו... קיבלתי יכולת מהאוצר, סמכות פה היא של האוצר, לא שלי, אבל קיבלתי נכונות שלהם לשים הצעות מאוד מרחיקות לכת כדי למנוע שביתה. לצערי, ארגון קיצוני שמייצג חלק מהמרצים, כוח לעובדים, החליט לשבות בכל מחיר, ובינתיים ההצעות רק נהיו יותר גרועות ולא נהיו יותר טובות, ואני לא חושב שזאת שנה שצריך לעשות סיבוב על הגב של הסטודנטים. אני מכיר את הטענות של הסגל זוטר, אני בעצמי הייתי סגל זוטר 10 שנים, וצריך לשפר את זה, אבל יש שנה ויש שנה. השנה כשכל המערכת, גם ככה אין תוספות שכר לאף אחד במשק, שצריך להבטיח לסטודנטים לימודים שבמילא מתקיימים בצורה מאוד מורכבת מרחוק. כן. אני חושב שזה נכון ללכת להסדר זמני כפי שהציע האוצר, לשפר את המצב של המרצים ולחזור לוויכוח הזה עוד שנה, לא בשנת קורונה. כן. אבל מה שכן, ליטל, אני יכול להגיד לך, זה אפילו כותרת ששמתם, אני רואה, שבנוסף למשבר הזה שלא נפטר, נפטר משבר הרבה יותר גדול ומשמעותי של הסיוע הכלכלי לסטודנטים. אנחנו אתמול הודענו שהגענו להסכמות עם התאחדות הסטודנטים, ומשרד האוצר יקצה תקציב של 800 מיליון שקל לכלל ציבור הסטודנטים במדינת ישראל, במסלולים שונים. זה משהו חסר תקדים. ב-15 שנים שאני בפוליטיקה וכל הזמן עסקתי בנושאים האלה של השכלה גבוהה, אני לא זוכר שהצליחו להביא סיוע בכזה סדר גודל של 800 מיליון שקל תוספתי, זה תוספת לחצי מיליארד שגם ככה קיים בתקציב לסיוע לסטודנטים. כן, שהיום כבר היה אגב חלק מהאוניברסיטאות והמכללות משחררות הודעות לתקשורת ואומרות שהם לא קיבלו את הכסף שהובטח להן. לא צריכים לקבל את הכסף, הכסף יגיע לסטודנטים, עם כל הכבוד למוסדות. הכוונה שלנו זה לעזור לסטודנטים ולא לעזור למוסדות. יש מסלולים שונים שדרכם יגיע הכסף, חלק דרך התאחדות הסטודנטים, חלק דרך קרן הסיוע שאנחנו מתקצבים במשרד החינוך, והמוסדות יצטרכו לתת את חלקם הצנוע פה בתוך כל החבילה הזאת. אנחנו נלך להקטנה של תשלומי הבטחה כדי להקל על הסטודנטים שלא מגיעים לקמפוסים. כן. באיזשהו עקבה מסוימת של תקציב המלגות. אבל רוב הכסף הוא כסף של המדינה, הוא לא כסף של המוסדות, ולכן גם לא יגיע דרכם. כן, אז בואו ננסה לגעת קצת בפוליטיקה ברשותך, השר אלקין. ראש הממשלה נתניהו אומר היום בריאיון לגלית דיסטל, כי הוא לא יודע אם בני גנץ יהיה ראש הממשלה הבא. אז לאן נושבת הרוח? אני חושב שזה מאוד תלוי בכחול לבן, צודק ראש הממשלה, כשאנשי כחול לבן כל הזמן מסלימים, אז באמת כדי להגיע לרוטציה, את יודעת, צריך שממשלה לא תתפרק בשלב הזה. כרגע, במשך החודש האחרון, אנשי כחול לבן מסלימים בכל דרך אפשרית, מאיימים בבחירות, כאילו משהו מצפה להם שם מעבר לאופק, לדעתי הם בכלל יכולים לא לעבור את אחוז החסימה אם הם יתגרו אותנו לבחירות, אבל כנראה שהם לא עומדים תחת הלחץ. לפחות חלק של אותם אנשי שמאל שלוחצים עליהם. מאוד מקווה שהם יתעשתו, לא חושב שמדינה צריכה בחירות בעת הזאת, אבל אם לא תהיה ברירה ואם יקחו אותנו לבחירות, אני חושב שהראשונים שינסקו פוליטית זה אנשי כחול לבן עצמם. כן, כל אחד מתיח את האשמה בצד האחר. אני חייבת לשאול אותך גם, השר אלקין, מה אתה אומר על הקמפיין הנרחב של חוקרי השואה נגד מינויו של השר לשעבר אפי איתם ליושב ראש יד ושם? אני חושב שמי שמתדלק את הקמפיין הזה ועושים את זה כמה פוליטיקאים בהווה ולשעבר, אני יודע מי, בסופו של דבר עושים כאן קמפיין מפואר. אפי איתם הוא איש ציבור ממדרגה מעלה, גם גיבור ישראל. אמירה שאיש שהיה בצהל או שאיש בעל השקפות ימין לא יכול להיות ברשות יד ושם, זו אמירה נוראית. שמעתי כבר מישהו כתב שבגלל שעברו הצבאי, אז הוא יגביר אנטישמיות בעולם. תקשיבי, זה היחד שאנחנו רוצים בצבא הגנה לישראל. אני חושב שהוא מועמד מצוין,
אני שומע אמירות שאיש פוליטי לשעבר לא יכול לעמוד ביד ושם, ואנשים שוכחים, את יודעת מי היה יושב ראש מועצת יד ושם לפני הרב לאו שמכהן היום? השר לשעבר תומי לפיד זיכרונו לברכה, שהתמנה לתפקיד הזה דקה אחרי שסיים קריירה פוליטית, אבל זה לא הפריע לאף אחד, הוא הגיע מצד הנכון של המפה הפוליטית. לפניו היה שבח וייס, יושב ראש כנסת לשעבר, אדם שמילא את התפקיד הזה. כן. חברת כנסת לשעבר, קולט אביטל, שהיא זאת שעומדת מאחרי הקמפיין הזה, היא היום ראש מרכז ניצולי שואה. אז כשאתה איש שמאל ועוסק בנושא של שואה, זה בסדר אם היית חבר כנסת מהשמאל, אבל אם היית שר... אני חושבת שגם ההשוואות שהם ערכו שם, גם ההשוואות המקוממות שחלק מחוקרי השואה ערכו שם בין ההתנהלות של ישראל היום לבין מה שהיה אז, הן השוואות שהן לא במקומן. מי שפוסל את אפי איתם, הוא למעשה פוסל את העמידה המוסרית של צבא הגנה לישראל, ומנסה להשוות איש צבא ישראלי לנאצים. אני חושב שזה קמפיין מכוער שאין כמוהו, וחוקר שואה אמיתי לא יכול לעמוד מאחרי הדבר הזה. זה פשוט מקומם ומזעזע. כן. ואני לא מתכן להיכנע לקמפיין הזה. המועמדות של אפי איתם אושרה על ידי הוועדה למינויים בכירים, זה קרה היום, ואני מקווה שבקרוב תובא גם לממשלה, יחד עם המועמדות של רב לאו, בתפקיד יושב ראש מועצת יד ושם, שאני מקווה שימשיך לתאם. כן, בהחלט השוואות מקוממות. השר זאב אלקין, תודה רבה לך, תודה. תודה, תודה רבה. בפעם השנייה בתוך שלושה חודשים כוחות צהל מפנים זירת מטענים בגבול הצפון, ואנחנו רוצים לומר שלום לפרשננו הצבאי קובי פינקלר. שלום ליטל, ערב טוב. כן, אתה עם הפרטים על התקרית הזו. כן, בהחלט, כפי שפתחת ואמרת בצורה נכונה, זאת הפעם השנייה שבה כוחות צה"ל נתקלים מחוליה של מניחי מטענים. זה קורה הפעם סמוך מאוד לבית החולים האמריקני, בית החולים ששימש את הפצועים הסורים, ממש ליד תל פארס, תל סאקי, במרחב הזה של דרום רמת הגולן. בימים האחרונים מבחינים כוחות צה"ל, התצפיתנים, המקמים למיניהם, בכמה וכמה רועי צאן תמימים כביכול שמגיעים לאזור הזה, מנסים להפיל שם כל מיני דברים, כביכול שמחצים אותם לאחר מכן. לאחר מכן הם מגיעים לפנות בוקר למרחב הזה, תוך כדי שכך שכוחות צה"ל עוקבים אחריהם, בחסות הערפל, המקמים שם מסוגלים לעשות את זה, ואז... הכוחות יורים לעברם, מבריחים אותם, מניסים אותם. בסופו של דבר, הבוקר הזה, כאשר כוח של ההגסה מגיע למקום, הם מגלים ליד הגדר, גדר המערכת, שחוצצת בין רמת הגולן הישראלית לבין השטח הסורי, מספר מטענים שהולכו שם כדי לפגוע בכוחות שעושים דרכם במרחב הזה. ככל הנראה, שוב, ידה הארוכה של החיזבאללה, ידה הארוכה של איראן דרך החיזבאללה, עם כל הסיפור של תיק הגולן, קשורים במרחב הזה, אבל שר הביטחון ממהר הערב הזה, ומציב בצורה מפורשת, סוריה היא זו שאחראית על הנחת המטענים, סוריה היא זו שאחראית על המרחב שלה, ואנחנו נדאג לטפל בכך בצורה קשה. אני מניח שבשעות הקרובות אנחנו נשמע גם פעולות לא פשוטות של צה"ל בעומק השטח הסורי. אני בטוח שהדבר הזה לא יעבור בשקט, כך גם לפי הבטחת כל הגורמים שאיתם אנחנו מדברים בשעות האחרונות. קובי פינקלר, תודה רבה לך על העדכון הזה. תודה. אנחנו רואים עכשיו שלום וערב טוב לדוקטור מרדכי קידר, המזרחן באוניברסיטת בר אילן. ערב טוב. ערב טוב מאוד. אז אנחנו רואים את התקופה הזו בגבול לבנון וסוריה, תקופה נפיצה, כבר תקופה ארוכה שהדבר הזה נפיץ. לאן זה הולך? אני לא נביא, אבל מה שקורה, צריך להבין מה קורה שם. במשך שנים בסוריה מתנהל, יש שם בלגן, האיראנים וכל מיני מיליציות וחיזבאללה והשלטון הסורי והרוסים מסתובבים שם, וישראל אומרת להם, אתם תבואו 100 קילומטר, אתם תלכו 50 קילומטר. בעצם ישראל שקט, מדי פעם נפילות, אבל בעיקרון שקט יש אצלנו, ושם הבלגן הוא נורמלי. מישהו שם זה מאוד מרגיז אותו, שאנחנו יושבים בשקט, והוא רוצה להעביר אלינו את הבעיה. וזה מה שראינו עכשיו, גם לפני שלושה חודשים. הסיפור הזה כדי לגרום לנו להתעסק עם מה שקורה אצלנו ולא עם מה שקורה אצלם. כן.
אז אני רוצה באמת להספיק איתך עוד עניין, דוקטור קידר, אתה כותב מאמר מעניין מאוד על האם נרקמת מלחמת דת בין הפלסטינים לסעודים בעניין המקומות הקדושים לאסלאם, בוא תסביר. מדובר ככה, יש באסלאם, במקורות האסלאמיים הקדומים, דיבורים על כך שמסגד אל-אקסא, בזמנו של הנביא מוחמד, עליו התפילה והשלום, היה על יד מקה, לא בירושלים. במחר המסגד בירושלים נבנה 70 שנה אחרי שהוא מת. כך שהיום על רקע המתיחות בין סעודיה ופלסטינים לגבי כן ישראל, לא ישראל, פתאום הסעודים נזכרו שבעצם אל-אקסא אולי זה אצלם, ולא פה בירושלים. וואו. וזה מושך את השטיח מתחת לטיעון הדתי של הפלסטינים לקבל את ירושלים. יכול להיות שמוסלמי העולם ירדו מגבינו אחרי שיחליטו שאל-אקצה בכלל לא הייתה כאן? זה דבר ראשון מלחמת דת. זה פורץ דרך אחד. מה שאתה אומר. תראי, הפלסטינים לא לבד. הטורקים איתם, האחים המוסלמים איתם, החמאס איתם בנושא הזה. כי כולם בנויים על כך שאל-אקצה זה בירושלים. למרות שיש מקורות אסלאמיים שהם נגד הדבר הזה. אז עכשיו הסעודים גילו את הדבר הזה. תראי, אני מדבר על זה כבר שנים. אז אולי זה גם אינטרס של ישראל לעזור לסעודים לחקור את העניין הזה. הם יודעים ומכירים. עד עכשיו הם שתקו, עכשיו הם לא שותקים. כן, מדהים. וזה לדעתי מלחמת דת. מישהו עושה, מישהו בקרב החוקרים, המזרחנים, ההיסטוריונים הישראלים, ניסה לבדוק את זה? תראי, אני כבר 12 שנה מדבר על זה. מאז שהקלטתי בערבית את הקליפ הראשון שלי בנושא הזה של אקסה, זה לא בירושלים, אלא בג'ורנה, שם על יד מקה. אבל זה, אתה יודע, נשאר קליפ ביוטיוב. מדי פעם אחר כותב, פעם זה יוסף זיידן המצרי, פעם זה רשיד הילה מרוקאי. אבל עכשיו, מה שקרה ביום שישי האחרון, זה שבעיתון הרשמי, הסעוד יעוקד, שזה עיתון ממשלתי, מופיע מאמר כזה ששואל האם אל-אקסה זה בירושלים. מלא את הסימן שאלה. מדהים. אי אפשר לפרסם מאמר בעיתון אוקאז בלי שהשלטון מסכים עם זה, ואנשי הדת בסעודיה. וואו. זאת אומרת, המאמר הזה קיבל הכשר גם מהשלטון הסעודי וגם מאנשי הדת הסעודים. וזה, אני מחכה ליום שישי. וזה לא טלטל את העולם הערבי כזאת כותרת? שערה לא נורמלית שמשתוללת בנושא הזה. ואני מחכה ליום שישי לדרשות יום השישי באל-אקסה ובמקומות אחרים, כדי לראות איך הם מגיבים לטענה הסעודית שאל-אקסה במקור לא בירושלים, אלא אצלם. וואו, לא פחות ממדים. דוקטור מרדכי קידר, תודה רבה. בבקשה, תודה. אלף. עכשיו לניסיונות ההשתקה של פייסבוק וטוויטר מול אישי ציבור וגם אזרחים רגילים. מצטרף אלינו דני סימן, לשעבר ראש לעם ולשעבר סמנכ"ל משרד ההסברה. שלום, ערב טוב. ערב טוב. תשמע, כבר תקופה ארוכה אנחנו רואים את מה שנקרא ניסיונות ההתנכלות של פייסבוק בציוצים של הנשיא דונלד טראמפ. מוסיפים איזושהי הערה מתחת לכל ציוץ שלו שככל הנראה הנשיא הנבחר הוא ג'ו ביידן. גם ציוצים שהם לא פוליטיים, גם טוויטר עושים את זה. מתחיל איזשהו תהליך צנזור, ממש כך, ברשתות החברתיות. אני לא חושב שזה התחיל, אני חושב שאנחנו בעיצומו. זה התחיל מזמן, והם הלכו, וזה הלך והתעצם. ועם ההתנגדות, בעיקר השופרות של התקשורת בארצות הברית, אני רגיל לקרוא להם תקשורת הבינלאומית, אבל אותם אנשים שנותנים להם רוח גבית להמשיך עם זה, זה עולה וצף עכשיו, שהם מרשים לעצמם על כל דבר שנראה להם כשקר, וניתן להתווכח על הדברים. אצלי זה התעורר בזעם רק השבוע, שאני מקבל מהם תזכורת על משהו שקרה לפני שנתיים. כן. סבר, לפני שנתיים היה עוד אחד. אנחנו יכולים תכף לראות את את הציוץ שלך, את הסטטוס שלך, סליחה, על המסך, כן. אז הנה, אז אני פתאום מגלה את זה בזיכרון. לפני שנתיים היה פה עוד אחד מהסבבים של הירי טילים בזה, אני במקור אשקלוני, היה שם צילום של מישהו צילם, לא צהל או מדינת ישראל, אדם צילם מהמרפסת שלו את חוף היום באשקלון, הייתי שם כמה ימים לפני כן, אם אני אומר את זה בפוסט, הייתי שם עם הילדים, על המגרש משחקים בחוף הים נופל הטיל. זהו, העליתי את זה, אז היו לזה אלפי צפיות, מאות שיתופים. ופייסבוק כותבים לך שזה פייק ניוז. עכשיו, לא רק הפייק ניוז, עכשיו אני נכנס, אומרים, תראה למה זה פייק ניוז. אמרתי, אוקיי, מעניין, למה זה פייק ניוז? אני נכנס ואני בודק, והם טוענים שהצילום הזה הוא לא צילום של ירי טילים איראנים על כוחות אמריקאים. מה הקשר? אין וואו. קשר. עוד יותר מקומם, שאחר כך רואים שהבודקים שבדקו שזה פייק, זאת אומרת, לא רק שזה לא נגד האמריקאים, זה בכלל איזה משהו לא אמיתי,
אין בזה שום אחיזה במציאות. אז עכשיו כלומר, הם פשוט מתחילים לעבור על כל מיני פוסטים שקשורים לכל מיני מאבקים בין מדינות, וכשזה לא מתאים להם אז מדובר בפייק ניוז. ממש ככה. וואו. ועכשיו זה הדבר שהכי מקומם אותי כאן. גם לאורך שנים אני עבדתי עם התקשורת הבינלאומית. כל הדברים האלה, כל התופעות שאנחנו נתקלים בהם כרגע, גם בארצות הברית, גם בארץ, דרך אגב, שתמיד כמו טוקים הם הולכים בעקבות הקולגות שלהם בחוץ לארץ כדי להרשים אותם, התופעה הזאת של שקרים, של להמציא דברים, היא לא חדשה. היא התחילה פה בכיסוי המעובד של האירועים במזרח התיכון, עם ההכנסה של עמדות פוליטיות. עכשיו הם עושים את זה לגמרי בצורה... פעם חשבת, יש להם אלה שהן ערכים, עקרונות עיתונאים, לגמרי לא מעניין אותם בכלל. אז איך אנחנו כציבור אמורים להילחם בתופעה הזו של סתימת פיות, צנזור סטטוסים, צנזור סרטונים, העובדה שמוסיפים לך כיתוב שזה פייק ניוז, שזה נכון או לא נכון, זה טרלול מוחלט. זה מקומם, כי כל פעם גם מנסים להגיד לך, מישהו מעלה פוסט על הבחירות, הבחירות, אלה תוצאות הבחירות. להנדס לך את התודעה, את המחשבה, להגיד לך איך המציאות. יש תפיסת מציאות שהם תופסים אותה, וזו התפיסה שכולנו צריכים להתיישר לפיה. זה, אם כל הזמן מייללים פה על סוף הדמוקרטיה, זה ממש סוף הדמוקרטיה. ועכשיו, זה חברה פרטית. בדיוק היום בארצות הברית, בעקבות מה שקורה שם בארצות הברית, הסנאט זימן את ראשי הטוויטר ופייסבוק להגיע ולתת הסברים על מה הולך שם, אבל אלה חברות פרטיות. מה האזרח הפרטי יכול לעשות? מה שקורה כרגע בארצות הברית? יש תזוזה מפייסבוק, מטוויטר, לאתרים אחרים. רשתות חברתיות בעצם חדשות. משהו חדש, גם כמו גם בתקשורת. הרי ההתנגדות לתקשורת הממוסדת, כל ה-NBC, ABC, CBS, שלאורך 50 שנה שלטו בארצות הברית, הפסידו את השליטה הזו בגלל פוקס ניוז. אגב, זה מה שהכי מכעיס, כי למעשה הרשתות חברתיות, הברכה הכי גדולה בהם היא העובדה שאפשר להעביר ביקורת על רשתות הטלוויזיה, ואם גם הן מצנזרות אותנו, אז מה נשאר לנו? הן גם עושות יד אחד עם הרשתות הגדולות. עכשיו, פוקס ניוז, משום מה, הלכו ועשו יד אחד עם שאר התקשורת, ויש עכשיו, הם הובילו, משך 17 חודשים, הם הובילו באחוזי הצפייה בחדשות שלהם בארצות הברית. לפני 3 שבועות היו הבחירות, שבועיים היו הבחירות, מאז יש ירידה, אנשים עוזבים והולכים לאתרים אחרים. זה חופש שיש לאזרח שאפשר לעשות את זה, וגם זה כבר מעורר ביקורת בקרב העיתונות האמריקאית, שהם כבר רואים שהתופעה הזאת היא מסוכנת לדמוקרטיה, ובתוך ה-CNN וערוצים אחרים מעבירים ביקורת על הבחירה החופשית של האזרח הממוצע בארצות הברית, שלא רוצה לשמוע את השקרים האלה, לא רוצה לקבל את הינדוס התודעה, והם עוברים לרשתות אחרות שהם יכולים להסכים עם המידע. מכעיס, מכעיס כל כך. דני סימן, תודה רבה לך. תודה. עכשיו לעניין הבא, יובל מנדלוביץ' החליט להילחם בסטיגמה נגד כלבי הפיטבול ולהציל אותם מהמתה. הוא לקח על עצמו להציל את הכלבים הכי מסוכנים שיש, חלקם שימשו למופעי רעבה וקרבות, ואת הכל הוא עושה לגמרי לבד. יובל מנדלוביץ', שלום, ערב טוב. היי, ערב טוב לכולם. כן, אז רוב האנשים יאמצו כלב שניים, ילכו למקלט לבעלי חיים. אתה החלטת לקחת את זה לקצה, לפתוח מקלט לכלבים הכי בעייתיים. למה דווקא פיטבולים? בזמנו אף אחד לא עזר להם ואף אחד לא בא לטוב אותם. היה לי אחד בזמנו, שאהבתי אותו מאוד, רגע יאללה. והחלטתי, לקחתי בחירה, ואמרתי, אם אף אחד לא עוזר להם, אני אעזור להם. זהו, זה היה פשוט. כן, ואתה בעצם החלטת לקחת את החיה, את הכלב אולי הכי בעייתי, שמשמש הרבה פעמים לכל מיני קרבות בין אנשים, וזה נורא נורא קשה לשקם כלבים כאלה. כן, לקחתי מה שנקרא את הארדקור של התחום שלי אלה. לקחתי את הארדקור של התחום שלי, לקחתי את הילדים שהיו הכי צריכים שיקום, הילדים שנקראים הכי קשים, הכי בעייתיים, יש להם לב גדול עם כל הבעיות שלהם, הם כלבים טובים, הם נעימים, הם כיפים, הם מאוד ילדותיים, הם יכולים להשתלב בחברה מחדש, הם יכולים להשתקם. אז בחרתי כן לעשות את זה. כן, שאני בטוחה שזה באמת לא פשוט לטפל בכלבים האלה, חלקם עברו טראומות קשות, אתה גם מסכן את עצמך באיזשהו מקום, גם אתה נפצעת במהלך הטיפול בהם. כן, אנחנו פחות או יותר חווים את אותם אירועים, רק שהם חווים אירועים הרבה יותר קשים, כמו התעללויות קשות והזנחות קשות. הם מגיעים במצבים מאוד גרועים לפה, אנחנו צריכים לעשות להם לפעמים פלטינות, ולפעמים קצת השתלות, והרבה ניתוחים מסובכים, כדי לשקם אותם פיזית. מנטלית, כן, הם עברו חיים שלא קלים בכלל, אפילו מאוד מסוכנים. חלקם היו על סף המוות, מה שנקרא.
וגם אני מצאתי את עצמי כתוצאה מההתנהלות איתם, גם לפעמים בכל מיני אירועים כאלו ואחרים, במיוחד בחילוצים שלהם. אחר כל אני עושה את החילוצים די לבד, אז... כן. אתה אומר שאתה באמת עושה את זה לבד, איך אתה מצליח להחזיק את כל המקלט הזה בזכות עצמך כבר 17 שנים, נכון? כן, אני עושה את זה כבר 17 שנה, די, מון, מון, אני מדבר. ועם השנים... רגע, סליחה. זה בסדר, זה בסדר גמור. כן, קורה, אין מה לעשות, ילדים. את יכולה לחזור לשאלה, בבקשה, סליחה. אני אומרת, אתה עושה את זה לגמרי לבדך כבר 17 שנים, איך מתקיימים? איך אתה מחזיק את המקלט הזה לבד? קודם כל, אני למדתי על הבשר שלי ולמדתי ממי שהקשבתי. בואי, בואי. ממי שהקשבתי, שאנחנו יכולים להכיל הרבה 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 מידע. אז כמו שמישהו שיש לו משפחה ויש לו עסק ויש לו עוד מקומות שהוא עוזר ומתנדב, אז אני החלטתי להכיל את המשפחה הזאת. אני חי את ה-17 שנה לבד. זה הרבה הקרבה של זמן, הרבה הקרבה של אנרגיה, אבל מעבר לזה זה המון בחירה, זה המון טוב. סך הכל אנחנו באים אחד לטובת השני, אני והילדים פה. כשגם החיים האישיים שלך קצת באו על חשבון הדבר הזה. לא, אני אגיד לך מה הכירתי. הנה החיים הפרטיים שלי. הנה, זה מה שאני עצרתי. כן. זה גם דרך להסתכל על זה. כמה זמן באמת לוקח מהרגע שאתה מקבל כלב שתוקף כלבים אחרים ובני אדם עד הרגע שבו אתה עוזר לו באמת ליצור אמון בחזרה, לחזור לבסיס שלו עצמו ככלב אוהב ולא תוקפני? כן, המידע של אמון וטוטליות ונאמנות הוא משהו שקיים בהם, לכן יש בהם את האהבה ללא תנאי. תראה, הוא מגיע לפה, הוא נכנס לכלוב שיקום, ששם הוא גם עובר הבחנה, גם עובר חשיפה כתוצאה ממה שהוא עבר, אם הוא צריך להיחשף לאנשים, אם הוא צריך להיחשף ללהקה, אם הוא צריך להיחשף לבעלי חיים אחרים, ותוך כדי... זה יכול להימשך מ9 חודשים, שזה המערכת שלו נרגעת ויודעת שזה מקומה והיא יכולה לייצר מידע חדש, עד ל... כן. הכי חזק 4 שנים, ואז הוא יוצא מכלוב לבית. כן, באמת משימה כל כך קשה. כמה כלבים יש לך נכון להיום? אני אענה לך, ויש את אלה שנשארים פה לנצח, שהאיזון שלהם הוא פה, והם משרתים כלבים אחרים, זה אומר שהם שייכים ללהקה משקמת כמו זו, ובגלל הדפוסים שהם הגיעו איתם, והם התאזנו בלהקה, הם עוזרים לילדים אחרים להשתקם. כן. אז יש להם גם את התועלת בהם, וגם יש להם את הבית שלהם. היום יש לי 100 ילדים, יש לי עוד ילדים בפנסיוני ובבתי אומנה שאני מממן ומטפל בהם. כשאתה באמת מנסה לשכנע אנשים להגיע ולאמץ את הכלבים האלה שאתה מצליח לשקם, זה לא קשה לשכנע משפחה לקחת פיטבול? תראי, הדרך הכי טובה, אני לא אקרא לזה לשכנע, ללמד או להראות משהו מעבר לסטיגמות, זה לא קל, כמו שאת אומרת, זה דבר מאוד קשה. לכן אצלי בפייסבוק או באינסטגרם, איפה שהבנות משדרות, אז רואים תמיד הכל אמיתי, הכל בלייב. אין פה סיפורים. אני מראה את המשפחות שמאמצות, אנחנו מעלים כל הזמן את הילדים עם הפיטבולים. כמובן שהכל תחת פיקוח, כן. וכל אחד שבא לעבוד מפה, בוחרים לא את הכלב. כי סך הכל אני מכיר כל אחד לנפשו פה. כל אחד מקבל זהות חדשה, שם חדש, חיים חדשים. כן, ואם היית יכול להפנות איזשהו מסר לאנשים שצופים בנו עכשיו, מה היית רוצה לומר להם? אולי שבואו לעזור, שבואו לאמץ, שיתרמו? כל המקום הזה הוא מחיר המון המון חיים, שמולים המון כסף. כל הוראת קבע שעושים לטובתי או לטובת הילדים האלה, שזה ביחד, אם זה 5 שקל ואם זה 10 שקל ו-20 שקל, במיוחד בתקופה כזו, אני מנשק להם את הרגליים, תודה רבה. Mm-hmm. מעבר לכך, עכשיו אני מסיים את פרויקט החורף, ההקמה של החווה הזאת על ההר. אז כולנו, מה זה, בכיף, אנשי מקצוע שיבואו לעבוד לרתך ולעבוד בעץ. יש לנו פה עבודות כפיים. יש פה 5 דונם של 100 ילדים בלי סוף עבודה. וכל אחד שיכול לתרום מזמנו, אפילו זדינים לחורף, אני אומר תודה, כמובן, מה זה? אתה זוכר את הרגע שבו...
כן, אתה זוכר את הרגע שבו נוצרה אצלך האהבה באמת כל כך טוטלית הזו לכלבים? תשמעי, אני נולדתי לבית שאוהבים מאוד בעלי חיים. זה לא היה כזה בולט. ואחרי הצבא הייתי טיפה במשטרה, ואז היה לי פיטבול. ושמה, שמה כנראה נפתחו הצ'קרות. שמה הבורא שלח את המסר, וזהו, זה נפתח בבום. אני ביקשתי מאלוהים שייתן לי חווה, שאני אראה מולה מהילדים שאני יכול להציל, והוא נתן לי את זה. בדרך לא אחר, וזו לא אחרת, נדדנו 19 שנים. אבל הוא נתן לי את זה, כן, אני מציל אותם. זה מה שרציתי. מאיפה באמת מוצאים את כוחות הנפש לראות כלבים שמגיעים אליך פצועים, גוססים, אחרי ששימשו ככלבי קרבות? יודעת שאני מתנהל איתם כל יום, ואני הולך לישון איתם בלילה, אני רואה כמה הם מאוהבים. אז כשהם מגיעים פצועים והם מגיעים כואבים, זה לא מעניין אותי. אני יודע מה יהיה עוד יומיים, עוד שלוש, עוד ארבע. לא מעניין אותי. תשמע, יובל מנדלוביץ', נותר רק להוריד בפניך את הכובע ולאחל לך המון הצלחה בפרויקט החשוב הזה, שעוד אנשים יבואו, יתרמו, יעזרו, ישר כוח. תודה רבה לך. תודה. תודה רבה לכם, תודה רבה על הזכות, תודה רבה. כל כך חשוב, איש צדיק, אין מה לומר. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. חזרנו, ועכשיו אנחנו עם הפסטיבל היהודי לתרבות עכשווית בתיאטרון הירושלמי. מה זה בדיוק אומר? מצטרף אלינו מאיר פלדמן, המפיק הראשי של הפסטיבל. שלום וערב טוב. שלום ליטל. מה זה אומר הפסטיבל יהודי לתרבות עכשווית? הפסטיבל היהודי לתרבות עכשווית זה פסטיבל שמקיימת קבוצת התיאטרון הירושלמי. קבוצת התיאטרון הירושלמי היא קבוצת הפרינג' הראשונה בארץ שנוסדה לפני 35 שנה. וואו. וזו השנה החמישית שאנחנו מקיימים את הפסטיבל הזה. הדגש בפסטיבל הוא כמו שהוא נשמע, כמו השם שלו, פסטיבל יהודי. כל שנה הוא מלקט מופעים שעוסקים בתכנים יהודיים, בדברים שנוגעים כשצריך באמת להגיד לעולם התוכן היהודי. שזו שנה חמישית שהפסטיבל הזה מתקיים. נכון. השנה קורונה, אין מה לעשות, הייתם צריכים למצוא דרכים יצירתיות בכל זאת להעביר את הפסטיבל הזה לאנשים, אז מה החלטתם לעשות? נכון, אז השנה, קורונה כביכול אפשרה לנו לא לעשות שום דבר, לחבות את האור ולסגור את האולמות, אבל בכל זאת היה חשוב לנו כן לקיים את הפסטיבל. השנה הפסטיבל מתקיים במתכונת אונליין, זאת אומרת שכל אנחנו עדיין מעלים 11 מופעים יש בפסטיבל, בחורות, הצגות ילדים, מופעי מוזיקה, מופעי מחול, וכל המופעים עולים במשודרים לצופים, יוקלטו מראש וישודרו לרוכשי הכרטיסים, יקבלו לינק לצפייה. שזה הולך להתפרס על פני כמה ימים? הפסטיבל מתפרס על פני 5 ימים, מהשישי עד העשירי לדצמבר. כל המופעים הוקלטו מראש, וישודרו לרוכשים. אחרי מופעי הבחורות, אז נקיים שיחה בזום, כמקובל בימינו, לבין היוצרים, לבין לקהל הצופים, במטרה כן קצת להרגיש משהו חי, איזשהו תקשורת כן. בין אנשים. אז בוא תן קצת טעימה או תסביר לאנשים מה זה אומר תיאטרון פרינג' ומה זה אומר תיאטרון יהודי, עכשווי, איך מחברים אז להיום. אז אני אנסה להסביר. תיאטרון פרינג' הוא בניגוד לתיאטרות הרפרטואריים, זה התיאטרון כביכול, תיאטרון השוליים. כן. שלרוב הוא מאופיין בדלות תקציבית וגם באיזשהו חירות של תכנים. אם התיאטרון הרפרטוארי גם בשלושת השיקול הכלכלי, וגם שלוקח איזשהו יותר מחזות שהם מוכרים, כן. שיותר קל לעבוד איתם, נכון. בפרינג' אפשר ללכת פרי סטייל, מה שנקרא. נכון, וגם תכנים הרבה יותר קונטרוברסליים, הרבה יותר דברים יותר קשים, או גם יש משהו, זה תיאטרון של אלתור, של הכאן ועכשיו, של מה שיש, לייצר סיפור ותוכן מהאין. אז קבוצת תיאטרון הירושלמי נמנית על תיאטרות הפרינג' בארץ, וכמו שאמרתי, זו השנה החמישית שהקבוצה מקיימת פסטיבל יהודי. הפסטיבל היהודי, המטרה שלו הייתה להביא תכנים מארץ ומחול,
שנוגעים לעולם התוכן היהודי. אז תן לנו דוגמאות, אני אתן לך דוגמאות משנים עברו ומהשנה הנוכחית. בשנים עברו למשל הבאנו מופעים מצ'כיה ומאנגליה על... על הקהילות היהודיות בצ'כיה ובאנגליה? שם זה עסק דווקא בשתי דמויות יהודיות, באלנה רובינשטיין למשל, שהיא זה מחוללת עולם האיפור, הקוסמטיקה, שהייתה מאוד יהודיה, הייתה עסוקה ב... הייתה קרועה עם הזהות הזאת, שעסקה בזה הרבה. הבאנו איזושהי הצגה מאנגליה שעסקה ב... על סיפור שכתב סטפן צווייג, על שחמטאי שהתמודדות יהודית. והשנה, למי? בוא תנסה למשוך את הצופים, למה מחכה להם. אז השנה, בגלל שמסגרת קורונה, אז השנה אנחנו הלכנו פנימה, אנחנו לא פנינו בכלל לתכנים מחול. השנה כל התכנים הם כחול לבן, הם ישראלים, במטרה גם לתת עבודה לאומנים הישראלים ולאומנים שאנחנו עובדים איתם. יש לנו בפסטיבל מגוון אדיר, של תכנים, גם הצגות בחורה לילדים ולמבוגרים. יש לנו מופעי מוזיקה בסגנונות מאוד שונים, ממופע לדינו ועד פלמנקו וקלייזמר יהודי. ויש בחורה מעניינת מאוד של, יש סיפור אדמור מיבלונה שייסד את כפר חסידים. זה אדמור שעלה לארץ במטרה להקים, להיות חלוץ. ואחרי זה עזב את הארץ, התפקר וחזר בתשובה. כן. אז הצגה, סוג של אודיסאה חסידית כזאת, הצגה שמספרת את ה... מקסים. אז מי שרוצה למצוא את זה, מה לחפש? לחפש פשוט בגוגל, קבוצת תיאטרון הירושלמי. תיאטרון הירושלמי. יגיע לאתר, יש שם את הכל. מקסים. מאיר פלדמן, המון המון בהצלחה עם הפסטיבל הזה. תודה רבה. תודה לך. תודה. הערב או הלילה בעשר וחצי, עדן הראל מארחת את מייסד ומנכ״ל איחוד הצלה אלי ביר, שהחלים מקורונה, היה מורדם ומונשם פעמיים. בואו נראה קטע מהרעיון המרגש.